שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילאים, אתכם שוב איגל מאיגלס מטויז עם הדמות של דוקטור סטרנג' על פי הסרט דוקטור סטרנג' החדש שרץ עדיין נראה לי בקולנוע. אני מאוד רציתי את הדמות הזאת, היה קצת קשה להשיג אותה, אבל בסופו של דבר בביג בד טוי סטור מילאו מלאי חדש והצלחתי לקנות אותה בנפרד. עכשיו אנחנו מדברים פה על בעצם גל של דורממו זה היה הרע של הסרט, זאת אומרת זה בילד פיגר ויש הרבה דמות בגל הזה, אבל תאמת חוץ משתי דמויות אני לא הייתי צריך אף אחד, אז החלטתי לא ללכת על הגל של דורממו, שלא נדבר שהוא לא נראה כמו שהוא נראה בסרט. אז אנחנו יכולים לראות את האריזה הרגילה של מרוול לג'נד שאני מאוד אוהב, רואים היטב את הדמות עם האביזרים שיש פה, כתוב לנו דוקטור סטרנג' על פי הסרט, ומאחור אנחנו רואים את הדוקטור סטרנג' ועוד איזושהי דמות אחת שממליצים לקנות, אותו דבר בעצם אבל שקוף, זה כאילו כשהוא בעולם הרוחות, וזה בעצם כל הדמויות שיש בגל הזה. אני קניתי גם את קל מורדו, וזהו, תכלס זה כל מה שעניין אותי מהגל הזה, לכן את דורממו אני לא הולך להרכיב. חבר'ה, בואו נפתח את האריזה ונמשיך בסיכום. והנה הדמות של דוקטור סטרנג' מחוץ לאריזה, ואני חייב להגיד שהדמות הזאת תכלס מוכיחה לנו שכשהם רוצים, אז בו יכולים לעשות דמויות פשוט ברמה מטורפת, וזה מה שיש להגיד על הדמות הזאת. וואו, ככה ממבט ראשון, כל כך רציתי את הדבר הזה. זה נראה פשוט מדהים. הדמיון לבנדיק קמברבג' פשוט מעולה, נתחיל מהפיסול פנים כמובן, רואים אותו היטב, אולי העיניים טיפונת כאלה כחולות מדי, אבל סך הכל רואים היטב שזה הוא, ואנחנו יכולים לראות גם שזה הוא גם בפרופיל, שזה מאוד מאוד יפה. אני אוריד רגע את הגלימה, אני תכף מדבר על זה, וגם את העין אוף אגם אוטו, ואני אסתכל על הפיסול עכשיו. זה בעצם הבגדים שהם לובשים שם במנזר הזה, ואני חושב שזה נראה טוב. עכשיו גם זה פיסול חדש, והידיים זה פיסול חדש, ויש לנו פה את כל הרצועות אור כאלה פה על הידיים, שזה נורא יפה. זה נראה כמו חצי קימונו, חצי סמרטוטים כזה. גם פה יש לנו מלא חגורות עם טבעת זהב, וגם פה יש כל מיני קליפסים מזהב שזה מאוד יפה. החצאית עצמה גמישה, גם מאחור רואים את הקליפסים האלה והטבעת שזה נורא נורא יפה. המכנס כזה רפוי, מתאים באמת לכל הקטע של המנזרים, של טיבט, וגם מגפיים כאלה, שזה חצי מנזרי כזה וחצי, לא יודע, אור כזה עם כל מיני רצועות כאלה. סך הכל נראה פשוט מעולה, ואנחנו יכולים לראות גם מתחת לזה חולצה פתוחה וגם אור חשוף כזה, שזה מעולה. הוא גם מקבל את הגלימה הזאת שיש לה רצון בפני עצמה, הופה, והוא מקבל גם את האי, את האי אוף הגמוטו, את העין של הגמוטו, ואת הגלימה שיש לה מין סוג של רצון משלה. תראו איזה יופי הוא נראה עם זה ביחד, וואו. הגלימה הזאת זה פיסול מיוחד בפני עצמו, מבוסס על פי הסרט, הולך קצת הצידה, כל מיני פיסולים ככה בתוך הגלימה עצמה, מחומר גמיש, מן סוג של גומי, עם זהב פה ורצועות והכל צבוע יפה, וגם העין של הגימוטו, אנחנו יכולים לראות בצבע זהב, וזה כאילו אור, סך הכל ביצוע פשוט תכלס, תכלס מושלם. מבחינתי, זאת דמות, ובייחוד שמוכרים אותה באיזה $25, וואו, כאילו, זה מה שאני רוצה לראות מהסברו. הבעיה שכמובן הדמות הזאת היא יקרה לייצור, לכן הם עושים לנו את כל הטריקים של לקנות את זה ביחד עם עוד כל מיני דברים. מבחינת יכולות התנועה, הראש יכול לזוז לצדדים, יורד ממש נמוך, עולה יפה, יש טיפונת פיבוט, היד יוצאת החוצה, קצת קשה את האמת הציר הזה, עושה 360, תאמינו לי, עושה סיבוב בזרוע, קיפול כפול ויפה במרפק, וישנו סיבוב של פרק כף היד שעולה ויורד למעלה ולמטה, ישנו ציר אגן שיכול גם לרקוד קדימה ואחורה ומסתובב כמובן, הרגליים תכלס יכולות ללכת לצדדים אבל החצאית מפריעה, הולכות קדימה, הולכות אחורה, סיבוב בירך, קיפול כפול אבל מאוד קשה, הנה, בברך, והקרסול, טוב שראיתי את זה, והקרסול מסתובב, עולה ויורד למטה, פיבוט לצדדים, את האמת יש גם סיבוב במגב, וחורים ליתדות שזה ממש מצוין. מבחינת האביזרים, דוקטור סטרנג' מקבל כמה? קודם כל שתי זוגות ידיים, אוקיי? זה הידיים בעצם, וזה ידי קסם כאלה שהוא יכול לעשות איתם קסמים. זה ממש בנו בצורה כזאת, והם נראים קצת, הידיים נראות קצת מעוותות, את האמת אולי זה במכוון, בגלל כל הניתוחים שהוא עבר, ודבר מאוד מאוד מגניב שאני עדיין מנסה ליישר, זה את המגן הקוסמי הזה, שהוא מפעיל אותו ככה מהיד בשביל להגן על עצמו, וזה נראה פשוט טוב, הכל פיסולים, צבע, צהבהב, שקוף, יש גם איך להחזיק את זה שזה נהדר, ואת האמת הוא מקבל גם את הרגל של דורממו, אבל לא יהיה לדורממו, אז יש רק רגל של דורממו, בוא נגיד שהוא ניצח. בוא ניתן לו את האביזרים איך שאני חושב שכדאי שזה ייראה, ונמשיך בסיכום.
אוקיי חבר'ה, ככה אני אוהב את זה. אני החלטתי ביד שמאל לתת לו את המגן, ובצד ימין ככה את היד בצורת קסם, כדי שאוכל להילחם בכל הרעים. מבחינת השמת גדלים גובו של דוקטור סטרנג' הוא... אוקיי, 6 אינץ' בול. נחמד מאוד. והנה הוא, בהשוואה לאיירון מן מרק 43. מדידה שלי שאיירון מן יותר גבוה, הגיוני בהחלט. איש במסכת וחליפת ברזל. תכלס הם פחות או יותר באותו קנה מידה. אז חברים, לסיכום, דמות מדהימה של הסברו, כאלה דברים אנחנו רוצים לראות מהם יותר ויותר. אני מבין שכמות ההשקעה של הסברו היא גדולה, ולכן גם זה יקר להם לייצר דמויות כאלה, לכן הם ממלאים אותנו גם בכל מיני דמויות שהם סך כל צביעות מחדש של כל מיני דברים אחרים. אבל אם אני אסתכל על הדמות הזאת כפרט, וואו, דמות מצוינת, כל הכבוד הסברו. תמשיכו כך. חבר'ה, יש לי שאלה, ואני באמת לא יודע את התשובה לזה, אז אני שואל לכל מומחי הקומיקסים. האם אתם יודעים, האם הוא תיקן את הידיים שלו בסופו של דבר או לא? כי טכנית, שראיתי אותו משחק עם התפוח, כן, שיכול לגרום לו להירקב ולחזור חזרה, אולי יכל לתקן גם את הידיים שלו. אני לא יודע, בסרט זה לא קורה, אבל הייתי רוצה לדעת מה קורה בקומיקס. האם בהחלט, באיזשהו שלב הוא החליט לחזור להיות מנתח? בבקשה, חבר'ה שמכירים, תרשמו בתגובות למטה. חברים יקרים, אני מאוד מקווה שנתתם מהסיקור הזה. אם כן, בבקשה, שימו לייק, תרשמו לערוץ שלי בשביל לראות עוד סיקורים מקדימים בסגנון הזה. כאן אתכם יגאל מיגאל סמט טויז, תודה שהייתם איתי, וניפגש בסיקור הבא.